שלום לכולם, כאן אביחי חורי מהמדריך לקידום אתרים אפקטיבי cmax.co.il והיום אני רוצה להראות לכם תגית חשובה בקידום אתרים בשם טייטל. תגית טייטל. אנחנו הולכים ללמוד בסרטון הזה על מה זה תגית טייטל, מה החשיבות של התגית, מה זה תגית טייטל. תגית הטייטל היא כותרת הדף, מסמנת למנוע החיפוש מה הרעיון המרכזי של הדף ומרמזת על תוכן הדף. כלומר, היא מספקת אינדיקציה למנוע חיפוש לדעת על מה מדבר הדף שלנו, במה הוא עוסק. תגית הטייטל מופיעה בפס שבדפדפן, כאן. אני נמצא בגוגל, ושימו לב מה כתוב כאן, בפס, גוגל. תגית הטייטל משמשת גם ככותרת של הדף בתוצאות מנוע החיפוש. לדוגמה, אני אחפש את המילה משכנתה. קיבלתי את התוצאות. שימו לב לכותרות של הדפים בתוצאות של גוגל. נבחר במשכנתאות, בנק לאומי למשכנתאות. ושימו לב, הכותרת כאן בפס שבדפדפן היא אותה כותרת שמופיעה בתוצאות של מנוע החיפוש. למעשה, לתגית הטייטל יש שני תפקידים. היא גם עוזרת לאתר שלנו להתקדם בגוגל, וגם עוזרת לגולש לדעת האם מה שהוא חיפש נמצא אצלנו. עד כאן להפעם, תודה רבה שהייתם איתי. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם להיכנס אל הבלוג שלי בכתובת www.cmax.co.il, למלא שם ודואר אלקטרוני ולקבל ספר על קידום אתרים בחינם.